שלא מכיר אותי, אני אלון, ולמרות שהמראה קצת מבלבל, אני מהצד של הקלה. מברזיל הרחוקה אני רוצה לאחל לשניכם מזל טוב, המון אהבה. את מאיה אני מכיר כבר בערך 20 שנה, אני חלק מהמשפחה, ואת ניצן לצערי יצא לי לפגוש רק לפני הטיסה. אני מאחל לכם הרבה שנים של זוגיות אוהבת, בריאות, כבוד הדדי, ושתהיו אחד לשנייה תמיד אוזן קשבת. שהניצוץ לא יזעח לעולם, ושלא תפסיקו לחייך אף פעם. שתמיד תהיו מאושרים וחזקים ביחד, גם במכשולים. מכל הלב, באהבה גדולה, שולח לכם חיבוק ענק ונשיקה. נתראה באוגוסט.